קהל נכבד, ערב טוב. אני שמח להזמין אל הבמה את מנחת הטקס, מיקי חיימוביץ'. ערב טוב, קהל נכבד, ערב טוב, מכובדים, תלמידים, ובמיוחד ערב טוב למורים של המדינה. אני שמחה מאוד ונרגשת לפתוח את טקס המורה של המדינה לשנת 2018. התחרות הנהדרת הזאת מתקיימת השנה בפעם העשירית, וזה ממש ממש מרגש, כי זאת כבר ממש מסורת. אני אישית מנחה את הטקס הזה בפעם השישית. אני חושבת שאולי כבר מגיע לי שבתון, נכון? לפי ה... אבל מי רוצה חופש מאירוע מרגש כזה? אני ממש לא. לא יודעת אם אתם יודעים, אבל איש החינוך האמריקני ג'ון דיווי אמר, החינוך איננו בבחינת הכנה לחיים, אלא החיים עצמם. ויש לי הרגישה שכל מי שיושב כאן באולם הערב יסכים איתו. המפגש הזה שבין מורה לתלמיד הוא רגע מזוקק של ידע שעובר לא רק החומר הלימודי, הידע שעובר הוא ניסיון החיים, היחס לעולם, הפתיחות, הסקרנות, את כל אלה אנחנו קיבלנו מהמורים שלנו, והילדים שלנו מקבלים מכם ומכן, ועל כך אנחנו מוקירים לכן ולכם תודה. אז הערב הגענו לכאן כדי לכבד קבוצה מיוחדת של מורים. הגענו לכאן כדי לשים במרכז הבמה... הגעתי לכאן כדי לנצח. סליחה, זה קצת מפריע, אם לא אכפת לך. כי חינוך מעולה זורם באורכי. מה קורה כאן? לא נקבור את הראש בחול. לא נמעד ולא ניפול. אנחנו באמצע התחלת הטקס. נפרוס כנף ונעוף לירח. כאילו מה זה, מרגישות צורך להתבטא? אין גבולות מלבד לדמיון. אפשר לחכות עם זה עוד קצת? אין גבולות, אין דבר שאתם לא תוכלו לעשות. אין גבולות מלבד לדמיון. אין גבולות, אין דבר שאתם לא תוכלו לשנות. טוב, לשנות. כדי לנצח, לתת את הכל לדורי העתיד, עם כבוד וגאווה, עם ים של אהבה, נמשיך להוביל לדור המחר. אין גבולות מלבד הדמיון, אין גבולות, אין דבר שאתם דבר שלא תוכלו לעשות. אין אחד פה באולם שלא כובש פסגות. מסתכל על המורים, מסתכל על המורות, ורואה אנשי חינוך, אלופים ואלופות. כי בסוף היום חינוך זה מה שמעצב ותעתיד. כי בסוף היום זוכה מי שמשקיע ומתמיד. והיום הוא חג עשור, נביט בגאווה לאחור. קבלו באהבה את המורים של המדינה, יואו! הגענו לכאן כדי לנצח. אין גבולות מלבד הדמיון, יואו. לתת את הכל לדורי העתיד, הם העתיד של המדינה. לא נגמור את הראש בחול. לא, לא. לא נמעד ולא ניפול. לא נמעד ולא ניפול. נפרוס כנף ונעוף לירח. נעוף לירח ואל הכוכבים. We'll be right back.
כיף שיפריעו לי תמיד. תודה רבה למקהלת הסתדרות המורים בניהולו של יוסי קורן על הפתיחה הנהדרת הזו לערב. במסגרת המהלך המקדים לתחרות המורה של המדינה נקרא הציבור להמליץ על המורה שלדעתם זכאי לזכות בתואר. המועמדים עוברים תהליך מיון והערכה קפדניים של אנשי מקצוע שבסופו נבחרים המורים שתראו היום מעט מפועלם. כאן המקום להכיר תודה לגמלאי הסתדרות המורים שעושים בהתנדבות עבודת סינון ומיון קפדנית ומבין כל כך הרבה המלצות עוזרים באיתור הנבחרת המצטיינת. לזוכים מבין אלה יתנתן התואר על תרומה ייחודית לקידום הישגים לימודיים, חינוך לערכים חברתיים, לערכי תרבות, רב תרבותיות ודמוקרטיה, התייחסות לשונות בין התלמידים ומתן מענה אישי לכל תלמיד על פי צרכיו. המורים שנבחרים הם דוגמה מייצגת לעשרות רבות של מורים נפלאים שמחנכים דורות של אזרחים ישראלים. האירוע הזה, מהיום הראשון שלו, מתקיים תחת חסותה הנדיבה של העיתון ידיעות אחרונות. ואני רוצה להזמין לבמה את העורך הראשי של ידיעות אחרונות, מרון ירון, בבקשה. טוב. בזכות המורה שלי גיליתי שיש פנים רבות לחוכמה, למדתי שאתגרים יכולים להיות הרפתקה נהדרת. בזכותה הבנתי שזה בסדר אם לפעמים קשה לי, בזכותו גיליתי שאת העולה בדמיוני אני יכול גם להגשים. בזכותך, בזכותך, המורה, המורה, למדתי להאמין בעצמי. את המשפטים היפים האלו אני מקריא מתוך ספרון מקסים שקיבלתי לאחרונה, שנכתב על ידי סופר אמריקאי בשם קובי ימדה ונקרא בזכות המורה שלי. כעורך עיתון אני מוזמן לאירועים רבים, אבל אני מודה שכל שנה מחדש אני מתרגש במיוחד לעמוד על הבימה הזו, להביט בעיניכם של 15 המורים שהגיעו לגמר, לראות את בני משפחותיכם הנרגשים ואת התלמידים הנלווים שבאים לכאן לעודד ולשמוח איתכם בעבודה כל כך חשובה בחברה שלא תמיד יודעת להעריך זאת. כמה נפלא להיות שותף לאירוע שמעלה על נס את תרומתכם. הרי הוראה היא לא עבודה רגילה. להיות מורה זה לא מקצוע, זו דרך חיים. מורה טוב לא בוחר בהוראה, ההוראה בוחרת אותו. מורה טוב הוא מי שמרגיש שהוא חייב להיות מורה. כי מי שרואה בהוראה עוד מקצוע שבאים לעבוד משמונה עד שתיים, או שמורה זה מקור פרנסה, לא הגיע למקום הנכון. ובמילים אחרות, לא בבית ספרנו. לפני 10 שנים נכנס למשרדי אדם שאני מאוד מעריך את דעתו, והציע לי רעיון שאפתני, שידיעות אחרונות וויינט יערכו תחרות שבה יבחר המורה של המדינה. מיד אמרתי כן, גם כי חשבתי שזה רעיון נפלא, וגם כי למושיק תאומים אי אפשר להגיד לא. והנה חלפו 10 שנים, בחרנו כבר עשרות מורים של המדינה, והטקס הזה הפך למוסד, לאירוע החשוב ביותר בתחום ההוראה בישראל. אני משוכנע שהתחרות הזו, שנערכת בשיתוף מפעל הפיס והסתדרות המורים, גורמת לכך שעוד ועוד אנשים אומרים בגאווה, אני רוצה להיות מורה, אני גאה להיות מורה. אומרים את זה בלי היסוס, בלי להשפיל מבט, בלי לחשוב שלהיות עורך דין או איש הייטק זה יותר טוב. ואם זה קרה, אנחנו עשינו את שלנו. ידיעות אחרונות מאוד גאה בפרויקט המורה של המדינה. כאן, בפורום הזה, לא צריך לפרט מדוע נושא החינוך כל כך חשוב לנו. ואנחנו, כעיתון של המדינה והאתר של המדינה, חשוב מאוד להעלות אותו לסדר היום. אם זה בידיעות שוטפות בעמודי החדשות ובאתר, אם זה בכתבות מעמיקות במוספים השונים ובמאמרי דעה. גם בשנה העשירית שמחנו לגלות שהגיעו אלפי המלצות על מורים נפלאים. לא קל היה לבחור מתוכם 15 ואחר כך 6, אבל חשוב לי להגיד שכל 15 המורים שיושבים כאן הערב ראויים לתואר המורה של המדינה. כולכם מצוינים, כולכם כבר נבחרתם. בכל שנה אנחנו מתלבטים מחדש בשאלה אם לטקס שמתקיים כאן כדאי להזמין את כל המורים שמועמדים או רק את המורים שנבחרו. ובסוף, אחרי מחשבה וגם אחרי שיחה עם מורים שהיו בשנים קודמות, אנחנו שוב ושוב מגיעים למסקנה שטוב שאנחנו מביאים את כל 15, למרות שחלקכם תצאו הביתה בלי התואר,
בגלל שהערב הזה כולו בשבילכם, וכולכם תעלו לבמה, וכולכם באמת באמת רואים לתואר הזה של המורה של המדינה. לכם המועמדים שהגיעו לגמר, לכל אלפי המועמדים שהתחילו את הדרך, ולכל עשרות אלפי המורים שמלמדים במדינת ישראל, אנחנו באנו היום להגיד תודה. ובהזדמנות זו אני רוצה להודות מקרב לב גם לחברי הוועדה הציבורית, שמפנים זמן בסדר היום העמוס שלהם ובאים מדי שנה לבחור את המורים. וזו משימה לא פשוטה בכלל. אני רוצה להודות גם לשותפינו בפרויקט, לוויינט, לאתר האינטרנט של המדינה, הסתדרות המורים ומפעל הפיס, וכמובן למשרד גיטם, בראשות ידידי מושיק תאומים, שכפי ששמעתם היה הוגה הרעיון והרוח החיה מאחוריו. מושיק, תודה. תודה גם לך. תודה גם לך, מיקי חיימוביץ'. מיקי הפכה גם היא לחלק בלתי נפרד מהטקס, ומבחינתי אפשר להעניק לך כבר הערב את תואר המנחה של המדינה או המגישה של המדינה. לפני שנתחיל בטקס של הכרזת הזוכים, אני רוצה לסיים בעוד קטע מהספר של קובי ימדה שאיתו פתחתי. כולנו זוכרים את אותם מורים נפלאים שהתמזל מזלנו ללמוד אצלם, את האנשים המיוחדים שעוררו בנו השראה, שהשפיעו עלינו, שתמכו בנו ועודדו אותנו, שהתוו בפנינו דרך, בין אם היו אלו מחנכים, מדריכים, מאמנים, מפקדים או מורים רוחניים. תודה על העולמות שפתחו לפנינו ועל התמורות שחוללו בחיינו. מי שהיו לו מורות ומורים כאלה יודע, וכל מי שלמד אצל המורים, אצל 15 המורים שנמצאים פה, יודע. ערב טוב. תודה רבה לרון ירון. עם כל העבודה הקשה שהמורים עושים, מישהו צריך גם לדאוג להם. הסתדרות המורים מייצגת כ-120 אלף עובדי הוראה ודואגת להם יום-יום. הסתדרות המורים חרתה על דגלה לדאוג לזכויות המורים, לשכרם ולקדם את מעמד המורה והמורה בישראל. פרס המורה של המדינה שם זרקור, זו השנה העשירית, אל השליחות הגדולה של המורים שמגדלים את הדור הבא. אם הייתי צריכה לאפיין במילה אחת בלבד כל אחת וכל אחד מן המורים, הייתי מצרפת לשמם הפרטי את התואר האחד והיחיד שאין שני לו, המורה או המורה. אם הייתי רשאית להוסיף עוד מילה או שתיים לתיאור הזה, ואני לא משוכנעת שהם היו אוהבים את זה, אז הייתי אומרת המורה הנערץ או המורה הנערצת, האידיאלית. המורים עם הלב הטוב הזה. לכל תלמיד, אני בטוחה, יש לפחות מורה אחד כזה שחקוק בתא הזיכרון ובלב, ששמו נקשר לחיוך, להקשבה, לתבונה, לעצה טובה, להכוונה, לזה שהוא ראה אותו שם, כשבאמת היה צריך לראות אותו. אני רוצה להזמין כעת את הגברת יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, לנאום בבקשה. שלום לכולם. ראשית, אני רוצה להודות לכל מי שנטל חלק, לכל השותפים לעשייה, לפרויקט הנהדר הזה. תודה רבה לכם, מכובדיי כולם. תודה לשמואל אבואב, מנכ"ל משרד החינוך, שהגיע לכבד אותנו בנוכחותו. תחרות המורה של המדינה היא פרויקט עצום, ממדים ורב משמעות שמתנהל מזה עשור. מלבד התחרות עצמה, הערך הכי משמעותי בעיניי הוא החשיפה העצומה שלה זוכה עבודת ההוראה ועובדי ההוראה במסגרת הפרויקט. לאורך השנה, בזכות התחרות, הציבור הרחב בישראל נחשף לעשייה של עובדי ההוראה מכל רחבי הארץ, בכל המגזרים ובכל תחומי החינוך. לחשיפה הזו ערך רב שלא יסולא בפז. כמזכ"לית הסתדרות המורים, שמייצגת כ-120 אלף עובדי הוראה, אני מסיירת במוסדות חינוך מדי שבוע בכל רחבי הארץ ופוגשת עובדי הוראה בכל תחומי העשייה. אני יכולה להגיד בביטחון מלא שהסיפורים עליהם נחשפתם הם לא יוצאי הדופן, הם לא החריג, הם אלו שמעידים על הכלל, הם מעידים על טיב עובדי ההוראה במדינת ישראל. איכות מערכת החינוך תלויה קודם כל בעובדי הוראה. מערכות החינוך הטובות בעולם
מוודאות שכל תלמיד יזכה לחינוך הדרוש כדי לפצות על הרקע שבא ממנו. הן מבטיחות שהמשאבים והמימון יגיעו אל התלמידים הזקוקים להם יותר מכל. רק על ידי צמצום הפערים וההבנה שילדים מרקעים שונים נכנסים למערכת החינוך בנקודות פתיחה שונות, נוכל לקדם את מערכת החינוך בישראל בצורה משמעותית. שיפור מעמדם של עובדי הוראה הוא לא סיסמה, הוא משימה לאומית כבדת משקל משותפת לכולנו. החברה הישראלית זקוקה למובילי דרך, לדמויות ערכיות שיסללו דרך חדשה עבור הילדים שלנו. הדמויות הללו הם עובדי ההוראה. כדי שעובדי ההוראה יצליחו בשליחות שאליה התחייבו, אנחנו כולנו צריכים לתת להם כלים ולייצר את התנאים הטובים ביותר. ההוראה משנה את פניה מדי יום, ועובדי ההוראה משנים את עבודתם בהתאם. כיום הם לא רק מעבירים ידע, הם מנחילים ערכים, מלמדים יצירתיות, מנהיגות, חמלה, כישורים חברתיים ועוד אין ספור מיומנויות שהילדים שלנו כל כך זקוקים להם, והמיומנויות הללו לא כתובות בשום ספר. אם תשאלו כל עובד הוראה במדינת ישראל מה הסיבה שהובילה אותו לעסוק בתחום החינוך, אתם תשמעו את המילה שינוי. שינויים שנראים לכאורה קטנים מייצרים מהפכות, וזה קורה בכל יום, בכל מוסד חינוכי. כל ילד שהצליח להתגבר על מכשול בזכות מורה שזיהתה את הקושי וסייעה לו, זה שינוי. כל ילדה שלא האמינה שהיא תצליח להתמודד עם קושי חברתי ובזכות המורה שלה היא גילתה את הכוחות שיש בה, זה שינוי. בתוך הזירה המורכבת שנקראת מערכת החינוך ובתוך קשיים משמעותיים, עובדי ההוראה מצליחים לחולל מהפכות. כל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו. עובדי ההוראה שלנו עושים זאת. היום הזה הוא יום חג שבו אנחנו מציינים את החשיבות והערך המרכזי של עובדי ההוראה בחברה הישראלית. אני רוצה לברך את הזוכות והזוכים, וגם להודות לכל מי שלקח על עצמו להפוך את היום הזה לחגיגה. תודה חמה לידיעות אחרונות, למפעל הפיס, לבנק מסד, לכל חברי הוועדה הציבורית, וכמובן לכל עובדי ההוראה באשר הם, אשר עשייתם היא גאווה ישראלית. תודה לכולכם, ותודה מיוחדת למושיק תאומים, הוגה הרעיון. יישר כוח. תודה רבה לגברת יפה בן דוד. שותפה נוספת בטקס הזה ובמערכת החינוך בכלל הוא מפעל הפיס, לב ליבה של תרומת הפיס לקהילה, מתמקד בחינוך ולא בכדי. ללמוד בכיתה מוארת ונעימה, לשחק בגינת משחקים חדשה או במגרש ספורט מקורה, להשתמש בחדרי מחשב חדישים ולבלות במרכזי המדע והאומנות הצמודים לבתי הספר, כל אלה משפרים את איכות חייהם של מאות אלפי ילדים ובני נוער ומסייעים להם בבניית עתידם. זוהי דרכו של מפעל הפיס לתמוך בפריפריה וברשויות המקומיות. בהיעדר מקורות מימון אחרים משמש מפעל הפיס כמענה היחיד כמעט לצרכיה של מערכת החינוך בתחום התשתיות והמבנים וכתשובה לפערים המתרחבים בין המגזרים השונים בישראל. אני מתכבדת להזמין את ממלא מקום יושב ראש מפעל הפיס וראש עיריית מעלה אדומים בני קשריאל. ידידים ומכובדים, מנכ"ל משרד החינוך שמוליק אבואב, ראשי רשויות, קולגות שלי שהם כאן גם לכבד את המורות והמורים שזכו בפרס, עורך ויינט יון פדר, יושב ראש גיטה מושיק תאומי, מנכ"ל בנק מסד יעקב שורי, טובה דופרמן מקרן שטיינהרט, מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד, והשתתף איתנו מאוחר יותר גם נשיא המדינה מר ראובן ריבלין. אנחנו נברך אותו כי הוא גם מאלה
שקידמו את החינוך במדינת ישראל. בשם מפעל הפיס, אני מברך את המורות והמורים שהגיעו לגמר התחרות המורה של המדינה, ואת הזוכים בתואר שמאוחר יותר נדע מי הם. מפעל הפיס רואה בחינוך יעד לאומי מוביל בחברה הישראלית, והוא שותף למיזם המורה של המדינה כדי לחזק את מעמד המורים בכלל ואת המורים המצטיינים בפרט. המחנך יאנוש קורצ'ה כתב, רק דרך החינוך אפשר לשנות את העולם לטוב יותר. אתם המורות והמורים שבחרתם במקצועות החינוך וההוראה, בחרתם גם במשימת תיקון עולם. תיקון עולם היא מהמשימות הקשות והחשובות ביותר בחיי האנושות. כל אחת ואחד מהמורים פועל מדי יום ביומו למען הצלחת המשימה הזו, להפוך את העולם שאנו חיים בו למקום טוב יותר, למקום נעים יותר. מפעל הפיס הינו שותף מוביל בקידום החינוך בישראל. מפעל הפיס השקיע במהלך שנות קיומו מיליארדי שקלים בבניית בתי ספר, גני ילדים, מעבדות, מוסדות תרבות ומלגות. הוא פועל מדי שנה, בעצם כל השנה, למען מטרות חשובות אלו. לדוגמה, מפעל הפיס השקיע לפני שנה, בשנת 2017, כ-860 מיליון שקלים בבניית כיתות לימוד וגני ילדים. סכום דומה הוא העביר למשרד החינוך כדי לבנות כיתות גני ילדים ובתי ספר. בנוסף, השקיע מפעל הפיס בהון האנושי במערכת החינוך, ואחד המיזמים החשובים הוא תחרות המורה של המדינה. תחרות שהמורה של המדינה מציב את מערכת החינוך ואת המורים בראש סדר העדיפות של החברה בישראל, וכך גם עושה מפעל הפיס. אתם הראשונים בדרגה. מורות ומורים יקרים, במסגרת עבודת הקודש שלכם, עבודה שיש עמה שליחות וחזון, אנו מבקשים שתחנכו את התלמידים לשלושה ערכים שנראים לי כחשובים ביותר: אומץ, אחווה ואחריות. בעיניי אלה הם ערכי המדינה, ויש מקום לתקווה שהם יהיו גם ערכי הילדים של המדינה, שברבות הימים יהיו הבוגרים שמובילים את המדינה בביטחון, בחינוך, בתרבות, בכלכלה, בחקלאות וברפואה. בהצלחה למורים של המדינה ולכלל המורים והמורות בכל מערכת החינוך. לכל התלמידים ולכל ההורים שהם שותפים מלאים בחינוך הילדים. בעזרת השם, נמשיך לחנך את ילדינו למצוינות ולערכים. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה. עוד מעט אנחנו נתחיל להכיר את המועמדים שלנו, אבל קודם כמה נתונים. בכל שנה יוצא פרסום בידיעות אחרונות ובוויינט המבקש המלצות על מורים ומורות שלדעת הקוראים והגולשים ראויים לפרס. השנה הגיעו 5,000 המלצות על 1,500 מורים. וכאן מתחיל תהליך סינון מורכב ומאתגר. ה-1,500 הופכים ל-1,000 ואז ל-500, ומתוכם נבחרו 150 מורות ומורים לשלב מתקדם שבו היו מעורבים מנהלי בתי הספר. 50 המורים והמורות שנבחרו מתוך ה-150 הגיעו ליום מיוחד שבו הם עברו ראיון על ידי נציגי הסתדרות המורים, ידיעות אחרונות וויינט, ובסופו של דבר 15 מהם הגיעו לראיונות מול הוועדה הציבורית. כל ה-15 יזכו בתעודת הוקרה ובמחשב נייד אישי, מתנת בנק מסד. וששת המורים והמורות שיקבלו את התואר המורה או המורה של המדינה יזכו בנוסף גם בהשתלמות יוקרתית בארצות הברית, מתנת תלמה, שזה תוכנית לאומית למצוינות באנגלית, הממומנת על ידי קרן משפחת שטיינהרד בישראל וקרן שוסטרמן. אז אני שמחה להזמין את המברך הבא שלנו הערב, שיספר לנו עוד קצת פרטים. היי, היי, שלום! תגידו, מה קורה פה הערב? ערב טוב! עוד פעם מתפרצים לי לבמה, המורה רחל, אנחנו באמצע הטקס. לא, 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 טועה. המורה אחווה. אוכל, סליחה. סליחווה. סליחה. ערב טוב! ערב טוב! שהערב יהיה מורה טוב, שהערב יהיה ערב טוב, שהערב יהיה ערב טוב, יש לי תחום.
טוב לכל התלמידים. ערב טוב תלמידים, תענו לי. המורה? רחואל, יפה מאוד, למדתם. ערב טוב בנים. ערב טוב בנות. ערב טוב באר שבע. ערב טוב תל אביב. מסע אל חיר חורפש. ערב טוב ירושלים. ככה, ככה. ירושלים לא שומעים אתכם, ו... כפר בתיה. אתם קולטים, יש יותר תושבים בכפר בתיה מירושלים. רעננה! רמת השרון! מודיעין! שמשית! מעלה אדומים! צפת! שוהם! רחובות! אשקלון! וואלה, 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 אני מרגישה כמו היומן של עומר אדם ביום העצמאות. שובבים, חשבתם שאני לא אזכה במורה של המדינה? שאני לא אעמוד כאן בטקס? אז אני אחליט מי המורה של המדינה, ואתם יודעים השנה באופן מפתיע, אני המורה של המדינה! אוי, אני כל כך מופתעת, לא הייתם צריכים. אני רוצה להודות לציפי, המחנכת שלי, שתמיד אמרה לי, יש לך פוטנציאל, קחי זכוכית מגדלת ותמצאי אותו. תאמינו לי, אני לא מבינה איך לא זכיתי. הוועדה קיבלה 230 המלצות לבחור בי. 230, אני יודעת כי כתבתי את כולם. עשיתי כל כך הרבה הצבעות ברשת שאני כבר לא מרגישה את האצבעות בידיים. הנה, ביקשתם למשל, בתנאי הקבלה לתחרות, את הצגת הרלוונטיות של הנושא הנלמד לחיי היום-יום, נכון? אז בעיניי, ללמד ילד איך לבעוט במכונה שהפחית תצא, זה שיעור לחיי היום-יום. סליחה, אני שומעת דיבורים. את, אולי תספרי לי לכולנו מה יצחיק אותך כל כך שגם אני אצחק? גם בבית את צוחקת ככה? גם בבית את לא סוגרת לטות? גם בבית את לא סוגרת את הבוילר? נולד באמבולנס? בטנדר? בבימבה? אני את החומר הזה... כבר למדתי פעם. אני יודעת אותו טוב מאוד. הנה, אין לי קול. אין לי קול. שיט! אני לא מאמינה. עברו שתי דקות ולא התקנתי כלום במסוף תלמידים. דנה למדה היטב, דנה חיסור, דנה התחצפות, דנה תלבושת, דנה נמה, דנה כמה, דנה למה. האפליקציה הזאת גמרה אותנו. אנחנו הפכנו להיות הביוגרפים של התלמידים. אפשר לחשוב שמדובר בבן גוריון. כולה דנה גוזלן, מחד שלוש. לא כל דבר ההורים צריכים לדעת מיד. אתמול לא היה לי וי-פיי, נלחצתי. אמרתי, תלמידים, אף אחד שלא יזוז ואף אחד שלא ינשום, כי אני לא יכולה להתקן שום דבר במסוף תלמידים. לשמחתי, התלמידים שזודים עליי, כי אני מלמדת אותם בגובה העיניים, ואני לא מבטרת על אף תלמיד. היה לי תלמיד שהתשובה היחידה שהוא נתן לי זה, לא הכנתי שיעורי בית. והנה, היום הבן שלו גם לומד בבית ספר, שנה מתחתיו. הופה, הופה, אנשים פה מעבירים מסרונים בזמן שאני מדברת, כאילו שאני אוויר. אל תיתנו לי להחרים לכם את הניידים. נכון? אתם מוכרים כפיים לעצמכם, סבבים. כי תדעו לכם, הבית שלי נהיה עם כל הניידים המוחרמים, אני נראית, הבית שלי נראה כמו דוכן סלקום בקניון רננים. יש לי כל כך הרבה קרינה בבית שנמחקו לי כל הקעקועים. תראו לי את הצמידים שלכם, תראו לי רגע. או, איזה יופי, עושה לי חשק לעשות שלמה ארצי. בא לכם? אני חברה בהסתדרות המורים וקניתי באתר כרטיס בזיל הזול להופעה של שלמה ארצי שבוע הבא, ואני לא יודעת מה איתכם. אני, כשאני הולכת להופעה של שלמה ארצי, אני מרגישה כאילו דפקו לי פנס באוטו. תכף, אתם תבינו הכל, אל תדאגו, תכף תבינו. תחשבו עכשיו, אני שלמה ארצי, אני עושה חיקוי שלו. נכנסת לבמה בקיסריה, אני שלמה ארצי, ושרה. ואני תפקידי. ואני תפקידי. שלמה ארצי, תפקידך לא לתת לקהל לשיר. אני לא בא להופעה של שלמה ארצי כדי לשלם השתתפות עצמית. עכשיו הבנתם את הפנס באוטו. אבל עם כל הכבוד לשלמה ארצי, הוא זה שצריך לקנות כרטיס להופעה שלנו. מה הוא לעומת המורים? לנו יש שעת חלון עוד הרבה לפני שהמציאו את הווינדוס.
אנחנו המצאנו שעת אפס בלי שיש ספרה כזאת בשעון בכלל. אנחנו נתנו מבחנים אמריקאים בירושלים עוד הרבה לפני שהשגרירות חשבה לעבור לשם. אנחנו אמרנו שיש לנו עיניים בגב עוד הרבה לפני אסון צ'רנוביל. אין עלינו. אני כל כך רציתי לזכות בתואר המורה של המדינה, למרות שדי התייאשתי. לדעתי אני אזכה במורה של המדינה רק כשהמשיח יגיע. כשמורה תצליח להירדם בטיול שנתי, כשאני אצליח למצוא את האוטו באזריאלי, כשילדים ידעו לשיר את ההמנון בדקסים, וכמובן כשאני אצליח למצוא את אב הבית בפחות משלוש שעות. אתם יודעים מה עשו את התואר? תנו לי ללמד אתכם משהו שאני אוכל להחתים כרטיס על השעה הזאת. מי שיודע, אני גם מורה לערבית, ואני רוצה ללמד אתכם את השיר שנכנס, אחד הלהיטים הגדולים, נכנס, הוא שיר החופה המבוקש ביותר, אפשר להגיד, לשנת 2018. מוכנים? אתם איתי? ו... גשם גשם בטפטה גשם גשם איזה קר לי קנו ואין לך חדש תשתתפו! לי קנו מעיל החדה ואולי הוא תועל בא! תודה רבה לכם! כל הכבוד לבורים! זהו, זהו, תפסיקו, אל תמחאו איתם את הכפיים, היא עוד עלולה לחזור, אז בואו נרגע. כבוד שר החינוך מר נפתלי בנט הוא אחד מתומכי פרויקט המורה של המדינה, אבל לצערו הוא לא הצליח להגיע לכאן הערב, אבל הוא ביקש להעביר אליכם ברכה מוקלטת. בואו נראה. אני רוצה לברך את כולכם, חברתי יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, את בית ידיעות אחרונות, את מפעל הפיס, את כל השותפים פה לאירוע כל כך חשוב הזה, תלמידים יקרים, ומעל הכל המורים של המדינה, אלו שהגיעו לגמר היום. אהובה, ברכה, לבנת, אורית, גלית, נועה מיטל, אייד, הדס, סיגלית, אייל, חנה, ערן, רותם, סגי ושירי. מזל טוב לכולכם. אני מאוד נרגש מהאירוע הזה. אני מתנצל שאני לא יכול להיות, כי תמיד אני מגיע לאירוע המופלא של המורה של המדינה. כרגע מתקיימת התייעצות ביטחונית מסוימת. כל אחד ואחת מכם מהווים בעיניי את פסגת החברה הישראלית. אתם האנשים החשובים ביותר במדינת ישראל. כי כל אחד מכם מסתכל על הילדים שלכם, על התלמידים שלכם, כעולם ומלואו, כפוטנציאל של חוזקות, כאישיויות שונות שצריך לזהות כל אחת מהם ולהפריח ולהצמיח כל אחת מהם. ואת זה אתם עושים הרבה שנים במסירות, ביצירתיות ובאהבה גדולה. אתם נבחרתם בגלל שאתם מהווים דוגמה עבור כלל מורי ישראל, דוגמה של חינוך לערכים, חינוך למצוינות, חינוך להצמחת היכולות המיוחדות של כל ילד וילד. אני רוצה להתוודות. בכיתה ד' וה' אני חזרתי מארצות הברית והיה לי מאוד קשה בלימודים, כי השפה העברית לא הייתה שגורה בפי, ולא היה לי כל כך הרבה ביטחון עצמי. והייתה מורה, מורה לדרמה מכל הדברים, שקראו לה חיה כהן, והיא החליטה להשקיע בי, היא החליטה להאמין בי. ודרך אותו הדבר, המקצוע הלא כל כך נחשב הזה, דרמה, התחלתי להתפתח, והיא אמרה, אתה טוב, אתה מצוין, ואז משם נבנתה לי תחושת המסוגלות. הנה, כן, אני מסוגל, ואת זה אתם עושים ברמה היומיומית. תודה רבה. אני אוהב אתכם מאוד. תודה רבה למר בנט, באמת חבל. בפעם הבאה אני בטוחה שהוא יהיה פה, ואני שמחה להזמין אל הבמה את מנכ"ל משרד החינוך, מר שמואל אבואב, בבקשה. נאספנו בערבו של היום הזה להכיר בפני כל אחד ואחת מכם הערכה רבה, מלווה בשלמי תודה, על שום שכל של מחשבה חינוכית,
על תבונה של מעשה ויכולת לפלס נתיבות לליבותיהם של הילדים, כאלה שמוטים במכוונות שלהם אל עבר הילדים, אבל לא רק בעלי יכולת להגיע לילדים, אלא כל אחד ואחת מכם כשקוראים את כל הסיבות בגינה נבחרתם, רואים אנשי חינוך שצררו באמתחתם ידע ודת, אבל לא רק שצררו ידע ודת באמתחתם, יש להם יכולת מופלאה להרעיף מתוך הידע שלהם לתלמידים. אבל לא רק שיש להם יכולת להרעיף מן הידע, יש להם יכולת להתחדש וללמוד ולהתפתח. אבל לא רק לקחתם את הילדים והובלתם אותם בדרככם המיוחדת אל עבר ההישגים הלימודיים, אלא ידעתם גם לכוון אותם לאחריות החברתית, להוביל אותם להתנדבות, למעורבות, למידה של סולידריות, למידה של זולתיות, ויכולת להיות מעורבים בקהילה ובסביבה החברתית שבה הם נמצאים. ותהיתי ביני לבין עצמי כשקראתי על כל אחד ואחת מכם מה החוט השני שנשזר בין כולם. כי אנשים באים מהשקפות עולם שונות, תקו יתד במקומות שונים ברחבי המדינה. כל אחד יש לו אופי וצוויון בחותם החינוכי שממנו הוא בא. אז מה המחבר בין כולכם? וחשבתי שאולי מה שמחבר בין כולם ויוצר איזשהו מכנה משותף זה ההבדל שבין צריך לבין אפשרי. מרבית אנשי החינוך עושים את מה שצריך, וזה חשוב, וזה ראוי להערכה, וזה מבורך, ויש בזה דבקות וקושי ואתגרים רבים. אבל אתם עשיתם מעבר לכך את האפשרי, את מה שפורץ מעבר להכרח, שיש בו התחדשות, שיש בו שליחות גדולה, שיש בו הצטיינות, ואולי זוהי המנהיגות החינוכית האמיתית. התכנסנו גם בשנה שהיא תחנת זמן ייחודית בתולדות חיי המדינה, שנת ה-70 לעצמאותה של מדינת ישראל. ובעת הזו אין דבר ראוי ונעלה להעלות את תביעת החותם של מייסדי המדינה במערכת החינוך. וכאשר אנחנו מסתכלים על מבט של 7 עשורים ואנחנו שואלים את עצמנו מה הדברים המיוחדים, המכוננים, שהטביעו חותם לא רק בימים ההם, אלא יש להם תוקף ויכולת וביתר שאת גם לימים הללו. 1949, המדינה מלקקת את פצעיה בתום מלחמת העצמאות. מלחמה שהעניקה לנו ניצחון פודה ומושיע. אבל אין כסף בקופה, אין יכולת לקלוט עולים, אין יכולת להביא מזון לאזרחי המדינה, אין יכולת להציב תשתיות בהתיישבות ברחבי הארץ כולה, והמייסדים מקבלים החלטה לחוקק חוק חינוך חובה. מתוך תפיסה שחברה שרוצה בקיום שאין איתו בושה, היא חייבת להפוך את החינוך לדבר שוויוני ולנתק את הקשר בין יכולת כלכלית, כספית, לבין החובה של אדם לחבוש את ספסל הלימודים ולפתוח בפני עצמו שערי ידע ודעת והשכלה. חלפו 4 שנים, תקופת סנה, 200 מעברות, 250 אלף אנשים נמצאים ומתבוססים בקושי העצום להשיל מעל עצמם את חבלי הקליטה וההתערות במדינה. אנשים עומדים בתור לתצובת מזון ומחוקקים ב-1953 את חוק החינוך הממלכתי. מתוך תפיסה שחברה צריכה מתוך עצמה לפתח את מערכת החינוך באופן ממלכתי. המערכת שייכת למדינה לא לזרמים ולא לסקטורים ולא לפוליטיקה, אלא היא הנדבך והמסד של המדינה. חלפו השנים ואנחנו רואים את הישגיה ואת אורותיה הרבים של המערכת. בשם הישגי העבר שבקורת רוח ובגאווה אנחנו יכולים להתברך בהם, בשם האתגרים שמלווים אותנו בימים האהובים ובשם הימים הבאים, אני רוצה לאחל לכולנו הצלחה חינוכית
משמעותית ומטביעת חותם בחברה הישראלית. תודה רבה למר אבואב. ועכשיו הגיע הזמן להכיר את המורים של המדינה. את תעודות ההוקרה יגישו התלמידים של המורים. אז אתם מוכנים? יאללה, בואו נצא לדרך. אני מחנכת כיתת הפרעות התנהגות, והחוכמה היא באמת להצליח להגיע לכל אחד ואחת מהם. שירי מורה עם לב רחב מאוד. לשירי יש קשר אישי עם כל תלמיד ותלמידה בכיתה. היא האמינה מאוד בסתיו, בבן שלי. בגלל זה הוא פרח. עברתי אולי 5-6 בתי ספר בחיים שלי. אמרו לי, את אפס, לא יצא ממך כלום. המון פעמים הילדים האלו, גם נטה למשל, מאוד מוותרים לעצמם, כי זה מה שהם רגילים, ויתרו עליהם למעשה. פתאום באה מישהי שבבום הפכה לי את החיים. היא הצילה אותי מלהיות עכשיו באיזה מוסד. הסברתי לה שאני כל הזמן פה לצידה ושאני לא הולכת לוותר. עליתי לרמות שבכם לא חשבתי, היא פשוט אמרה לי את יכולה ותמכה בי כל הזמן. נטה סיימה בשנה שעברה כמצטיינת. אמא שלי ראתה אותי עולה לתודעת הצטיינות בזכות שירי, התחילה לפחות. בכם לא, כאילו, לא חשבתי שאני אוהב ככה את המחנכת שלי. אני מתרגשת מהעבודה שלי. כששואלים אותי שירי במה את עובדת ואני אומרת שאני מחנכת לכיתת הפרעות התנהגות, אני יכולה להתחיל לפקוד. ואני אוהבת אותה מאהבה שאין את היום. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את שירי לוי, מאורט אפרידר אשקלון, לקבל תעודת הוקרה מטעם המורה של המדינה. ממשיכים למורה הבאה. מבר זה כיתה שבשבילי היא כיתת אתגר. אני לא קוראת לה קשיים קשיים, אני קוראת להם מטרות. הייתי אמור לעוף מהבית ספר. הוא לא היה כל כך פנוי ללמידה בגלל קשיים מסוימים. היה לי ריבים עם המשפחה, והיא תמיד כאילו נלחמה בשבילי. הזמנתי את הוריו, ויצרנו שם קשר מחזק, קשר אוהב. וזה כן הצליח, ואני היחידה שמאמינה בי, וזה נותן לי את המרץ להשקיע. אורית מערבת את המשפחה שלה בכל הנושא של העשייה החינוכית. אמא מגיעה ביום השואה לדליק פה נר, הבן שלי הוא נכה צהל, שבא כל שנה ביום הזיכרון. היא מביאה אותו להרצאה על מנת לעורר את המוטיבציה בקרב התלמידים. הם חשובים לי. אני כאילו כל 3 שנים היא יולדת אותם מחדש. היא רואה בי תמיד משהו שכאילו מורים אחרים לא רואים בי. עם אהבה, אהבה אמיתית. זה הלב שלה. אורית מצליחה להגיע לכל ילד, ליכולות שלו. להפוך אותם להיות אזרח טוב למדינת ישראל, וגם מצוינות. אנחנו מסיימים עם 90% בגרות בכיתת מבר. גבירותיי ורבותיי, קבלו את אורית דר מאורט תעופה וחלל מעלה אדומים.
תודה רבה לך, אורית. אנחנו ממשיכים. אני זוכר את החוויה שלי כנער בתיכון. והרגע הזה שאתה יושב בכיתה ואתה לא מבין כלום, ואתה בטוח שכל מי שיושב סביבך מבין הכל. במציאות הישראלית להרבה מאוד ילדים אין הזדמנות אמיתית. אין הזדמנות אפילו לחלום על מה שהם היו רוצים להיות. סגי הוא מורה אינטליגנט מאוד, משקיען, מאוד אוהב את הילדים שלו. הנוכחות של סגי היא הגורם המרכזי בקידום כיתות אומץ. כוחות שעומדים לרשותם הם לא גדולים. הכוחות שלהם, ולפעמים גם הכוחות מהבית. הם מגיעים מאיזושהי עמדה שהיא מיואשת מלכתחילה. לא הייתי אמור להיות במערכת שקוראים לה אומץ, וזה הגביל אותי בהמון דברים. הוא תמך בי, ואם היו לי את הקשיים, הוא עזר לי ודיבר איתי, וככה נבנה הקשר של יותר בין מורה לתלמיד, אלא כבן אדם לבן אדם. הוא לא מוותר על אף אחד, לא נותן לאף אחד לחרוג, מתקשר בבקרים, דואג שכולם יגיעו לבית הספר. אין מקור כוח אחר שיביא אותם. ואתה צריך לעשות את הדבר הזה. הוא מלמד את הילדים לחשוב. יש בי את הרצון הזה להוציא אותם מהבועה הזאת, לאפשר להם לחלום גבוה יותר. למדתי המון על עצמי. בעבודה באזרחות, הוא תמך בי ועזר לי. ככה יצא שבסוף כן אצלח. בלעדיו הייתי קם והולך. הוא הצליח לדאוג לזה שאני אהיה במסיבת סיום, למרות הקביים שלי. הוא נלחם על העקרונות שלו, הוא נלחם על העקרונות שלי. אני מסתכל עליהם בסוף י' ב' והם מלח הארץ. כל בן אדם שראה את סגי יכול לצמוח ממנו וללמוד ממנו. דובר באדם מוכשר, הוא יכל לעשות בחיים מה שהוא רצה. הוא בחר להיות מורה. אני שמחה להזמין אל הבמה את סגי כהן, בבית הספר עיני קסם, ירושלים. לסגי, והמורה הבאה היא... האני מאמין שלי זה לראות את האדם, לעזור לו לראות פנימה את האור שלו ולהביא את האור בהשפעה על הסביבה. היא עושה את הדברים מהלב שלה. היא מורה מאוד אימהית, מחבקת, חמה. יש לי משהו אימהי שאני כן רואה אותם כאן, בלב, בנשמה. סיגי היא דרוזית, היא חיה בחברה הישראלית, היא מדליית אל כרמל, והיא שומרת על המקורות שלה, אבל היא גם לוקחת מהיהדות אל העדה שלה, שזה גם דבר מיוחד. הבאתי את עצמי לכאן כדוגמה, זה לא רק להטיף. אלא להיות דוגמה שהיא מהלכת. והדוגמה האישית שלה היא לא בתוך קירות, היא פורצת אותה. לראות את הפסיפס והמגוון היפה שבחברה הישראלית. אלון הוא ילד מיוחד, הוא ילד עם ADHD, לקות למידה לא נחמדה. כשאתה שם בשביל הילד, הוא כן מרגיש איזושהי תחושה, חווים איתי את החוויות, יש מי ששומר עליי. היא לא ויתרה, והיא באמת, היא ליוותה אותם, והיא הייתה בקשר איתנו. והוא לא היה מצליח לעשות את זה אם לא היה לו פה, בבית הספר, מישהו שיהיה אחראי עליו. אני המורה, זאת השליחות שלנו, להוציא את האור בכל תלמיד, בכל אדם. המון מחיאות כפיים לסיגלית בירני מבית החינוך עמק החולה, כפר בלום. Thank you.
רבה לסיגלית, ואנחנו ממשיכים למורה הבאה. אני אומרת שלכל ילד יש נקודת אור. זאת אומרת, אני מנסה כל הזמן לחשוב מה עושה להם טוב, ואיך אני פותחת אותם לעולם. חנה מורה מיוחדת. היא מורה שקודם כל מסתכלת וחשה את הילדים. מאוד עניין אותי העבודה עם תלמידים שמיוחדים, שהם אחרים, ולכן החלטתי ללכת לתחום האוטיזם. בתחום שלי זה תחום האומנות. עידו, לפעמים הדבר הראשון והיחיד שמרגיע אותו זה בעצם לרדת לחדר הזה. קצת קשה לו לשבת בכיתה, הוא יותר רוצה את המרחב מחוץ לכיתה. לחנה יש קשר מאוד חזק עם עידו. חנה זה כמו אי השפיות של עידו. חנה הכירה לעידו את תחום האומנות, וזה בעצם פתח לו נישה בנפש שלו שהוא מתבטא החוצה. ככה אנחנו בעצם יכולים להכיר אותו יותר. הקשר הזה הוא מאוד מאוד מיוחד, כי כשקשה לו, אז פה טוב לו. עידו, הוא מגיע לכאן, יש לו עולם פנימי עשיר, יש לו יכולת ויזואלית יוצאת מן הכלל. הוא רואה אחרת מאיתנו, הוא מצייר אחרת מאיתנו. היא נותנת לכל אחד מהם את הפריים שלו. זה חנה, חנה מאמינה שהילדים האלה מסוגלים. היא מצליחה לעשות את זה, והיא עושה את זה לאורך כל השנים. 39 שנים אני כאן, כל בוקר אני קמה בשמחה ונהנית מכל יום ומכל שעה, וזה ממלא אותי ואני מקווה שגם ממלא אותם. אני שמחה להזמין לבמה את חנה רביד מבית הספר יחדיו תל אביב. בהמשך אנחנו נפגוש עוד מורים, אבל עכשיו נראה לי שהגיע הזמן לקצת מוזיקה כזה, נכון? זה יהיה כיף, ולא סתם מוזיקה, שיר שכולו העצמה, שיר שאומר למורים והמורות שלנו, לתלמידות והתלמידים שלנו, וגם קצת לנו, את רוצה, את שווה, את יכולה. קבלו את שירי מימון! ערב טוב. תאמיני לי, אף פעם לא עצרתי, לא ויתרתי לרגע אחד. להיות בדיוק מה שבא לי, לא רוצה להיות ליד. אני יודעת שגם את לוחמת, אל תחשבי מה אומרים אחרים. חולמת, אם תרצי, תזיזי הרים. או, או, יש בך ים של אהבה. או, או, יש לך כוח של צבא. תזכרי שאת שווה, תמצאי את התשובה. שיומו לך אחרת,
אקח אותך מעכשיו, זו רק את בוחרת איך ללכת בדרך משלך. תזכרי שאת שווה, מימון, תודה. היא עוד תשוב אלינו בהמשך, אבל עכשיו אנחנו ממשיכים לראות את הסרטונים על המורים שלנו. נתחיל. מורה מבחינתי זה דוגמה אישית, מורה זה שליחות. מורה שפטן, מורה יוזם, מצליחן. אני מחנך כיתות מבר ואתגר. הקמת קבוצת הריצה הוא אחת ההצלחות הגדולות, וזה של אייל. התחלתי לקלוט שיש לי תלמידים עם פוטנציאל אדיר בתחום הריצה. היינו ביחד בחצי מרתון ריגה לטביה, שקיבלתי מקום ראשון. ולפני כחודש עשינו מרתון שלם, מרתון ורשה, 42 קילומטר. עשיתי אותו ב3 שעות ו26 דקות. וכל פעם שאני מספר את זה, אני מאוד מתרגש. אני מוביל את המשלחת לפולין מזה 5 שנים. והערך המוסף שאנחנו מרוויחים מהמשלחת הזאת, זה להשתלב ביחד עם משלחת בבית ספר יהודי אחר. הנוכחות שלו במשלחת והחיבוק העז שהעניק לי, נגעו לי במעמקי הנשמה כל פעם מחדש. והשיא שלנו היה לפני כחודש, שהשתתפנו במשלחת רשמית בפולין לרגל חגיגות 70 שנות עצמאות לישראל. יצגתי בגאווה את המדינה והכפר, ורצתי עטוף בשני דגלים, דגל המדינה ודגל העדה. יד עוסק בערכים, עוסק בפרויקטים מאוד חשובים. ואני למדתי דבר מדהים מהאיש המקסים הזה, לרוץ עם לב ולא רק עם רגליים. לראות 3 תלמידים עומדים על פודיום, לא רק פודיום אחד, אלא עומדים לפודיום השלם, זאת אומרת מקום ראשון, שני ושלישי, ושם מכריזים רצי תיכון חורפיש. מבחינתי זה עושה את הכל. הוא בן אדם ששינה את מסלול חיי. אני גם רוצה לרוץ איתו. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את יד סלמה ממקיף חורפש, בבקשה. יד. אנחנו ממשיכים למורה הבאה.
אני מרגישה את הילדים כמו הילדים שלי. התלמידים שלומדים בבית הספר, חלקם ילדים עם בעיות של קשב וריכוז, בעיות רגשיות התנהגותיות. אלה ילדים שצריכים המון המון תמיכה ועזרה. אפילו ילדים מאוד מאוד לא מבינים מתמטיקה, מבינים אצלה. אנחנו מתגברים אותם המון שעות, בהתנדבות כמובן. שבעלי לא ישמע את זה, אל תגידו. יש ילדים שבכלל לא חשבו שיהיה להם בגרות במתמטיקה, ובסוף הצליחו עם ציונים גבוהים. עם מפעל של חסד. יש דברים שאני לא יכול להגיד למצלמה כי לא רוצה שידעו. לבית לוינשטיין הגעתי לפרויקט הזה יחד עם חברה. התלמידים שלנו פעם בשלושה שבועות יצאו ללמוד עם תלמידים שם בבית לוינשטיין, והביאו להם קצת חיים נורמליים. הם בעצם למדו לקבל ולהכיל את הילדים האלה. היה מדהים לראות גם את הקשרים שנרקמו ביניהם. אין מישהו שהיא תדע שהוא עצוב, חסר לו משהו, והיא לא תהיה שם בשבילו. כשאימא שלי עשתה לחול, היא מביאה לי אוכל וכל הדברים האלה. פשוט יכולה להביא לפה ארוחות שלמות לחבר'ה שאין להם מה לאכול. והם נהנים, וגם אני. יצא לי לשמוע כל כך הרבה סיפורים על הטוב שהיא עושה לאחרים, והכל בצניעות ובשקט, בלי שיידעו. רוצה לעשות עוד כל הזמן. הייתי מגדיר את ברכה כמלאך שמסתובב פה בינינו. בגלל זה היא מורה מצטיינת. גבירותיי ורבותיי, קבלו את ברכה עמוסי. תודה לך, ברכה. אנחנו ממשיכים. אנחנו לא מורים, אנחנו מחנכים. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לזהות זה את הילד, ותמיד תמיד להיות שם לעזור לו. היא מורה מיוחדת, כל תלמיד היא נותנת לו תחושה שהיא אוהבת אותו. אני קוראת לאמא אדמה, אכפת לה מכל ילד בצורה ממש כאילו אמא שלו. עדן הייתה מאוד מאוד סגורה וביישנית. היציאה ליער אפשרה יותר אינטראקציה עם ילדים, להיפתח קצת. אני יוצאת איתם לשיעורי יער בסביבה, ללמד על העולם שסביבנו. היא מלמדת בעצם סקרנות. יער וטבע זה דבר שילדים מאוד מאוד מתחברים אליו בקלות. הוא מזמן המון המון למידה חקרנית. השינוי זה שיש לה הרבה יותר ביטחון. קודם כל זה התבטא מול גלית ובכיתה, ועכשיו זה גם עובר הלאה. חברים יותר טובים, הם הרבה יותר סבלניים כלפי הטבע. זה מרגש מאוד בגלל שזה שינה אותה. אם למישהו נורא אכפת וילד מרגיש את זה, שם זה יעבוד. הנה, אני פה אחרי 10 שנים עברתי מאז כמה וכמה מורות, והיא השאירה בי חותם. אני מרגישה שאני שולחת את הילדה שלי לבית ספר, והיא פוגשת מישהי שאני בעיניים עצומות, יודעת שתראה אותה מההתחלה עד הסוף. שמשית. תודה רבה לגלית. והמורה הבא הוא... מדינת ישראל צריכה חימאים. החיבור למדעים כבר בגיל צעיר הוא מאוד מאוד חשוב. ערן הוא מורה מדהים, כי הוא תמיד מחפש
את הדרך הכי יצירתית ללמד ולהעביר את החומר. הוא לוקח את התוכן הלימודי, מנגיש אותו בצורה מעניינת. המון המון תנועה, כי זה משהו שככה נכנס לראש. זה סוחף מגוון גדול של תלמידים אל התוכן. הוא משוגע על כימיה. כל כך נהנה ממה שהוא עושה, וזה כל כך... רואים את זה. הלמידה החווייתית היא זאת שמביא אותם להישגים גבוהים. לרן יש קשר בלתי רגיל עם התלמידים. בלילה שלפני הבגרות אנחנו נפגשנו באיזושהי שיחת סקייפ. ב9:30 בלילה התחלנו לדבר איתו, וזה נמשך שעה, ואנחנו גם לא היינו אחרונים. זו דוגמה אחת מיני המון. אנחנו עכשיו ביחד צריכים לעבור את הבגרות, ביחד אנחנו עושים את הלמידה. מורים אחרים צריכים להסתכל על ערן ולהגיד, כזה מורה אני רוצה להיות. תודה ערן, ואנחנו ממשיכים למורה הבא. מתמטיקה מהווה איום בפני הרבה מאוד תלמידים. אני חושב שהיכולת שלנו להוציא את תלמידים מבית הספר עם תחושה שהם הצליחו ועברו את המכשול הזה, זה דבר גדול. יודע להעביר את השיעורים בדרך כיפית יותר. זה יותר חווייתי. הוא משקיע הרבה מחשבה איך להגיע לכל ילד וילד בתחום הרגשי ובתחום התפקודי. שי הגיע אליי בכיתה י'. מתמטיקה תמיד היה הפחד שלה והנושא שהיא מאוד מאוד התקשתה בו. החלטנו שאנחנו הולכים יד ביד לכיוון ההצלחה. באיזשהו שלב כבר מגיעה אליו ואני אומרת לו, ידי, כאילו בוא נוריד אותה לשלוש יחידות, הילדה קשה לה, היא מתוסכלת. הוא אומר לי, אנחנו נלחמים ביחד, ואנחנו ננצח, ואנחנו כבר אחרי, ובאמת ניצחנו. במתכונת האחרונה, לפני שבוע, קיבלה 87. לפני כמה ימים הייתה להם בחינת בגרות, שאחריה אמרתי, אמא, תשמעי, פחות מ-70, אני אגש למועד ב', ופתאום אתה שומע את הדברים האלה, ואתה אומר, וואו. אף אחד לא יכול להעניק לה את זה בצורה יותר טובה. זו הסיבה שבחרתי בהוראה. נגרום לאנשים להאמין בעצמם. היה לו מורה עם אש להצלחה של התלמידים. אני מרגישה שזו אפילו לא העבודה שלו. זו באמת שליחות שלו. ואם אני יכול לעשות את זה דרך המתמטיקה, אז אני שמח על כל יום שאני עושה את זה. אני שמחה להזמין את אייל שלמה מעמל רב-תחומי, רמות באר שבע. לאייל. איזה יופי זה. קודם כל, זה נורא נחמד לראות את ההתרגשות של המורים, ואני כל כך מבינה את זה, ובאמת, הם לא, הם, כי זה נראה שהם לא נמצאים פה בקומפורט זון שלהם, וזה מקסים, כי האנשים האלה באמת עושים עבודה כל כך חשובה. וסחתן אליכם התלמידים, כל התלמידים שבאו פה לעודד. טוב, אנחנו עושים עוד איזושהי פאוזה קטנה. אתם יודעים, חברים, בית הספר הוא לא רק מורים ותלמידים, יש עוד אנשי צוות שתורמים להתנהלות טובה של יום הלימודים, ולכבוד אירוע עשור בין כל הדוברים המכובדים, אנחנו החלטנו לתת מקום לאבות הבית שלנו. אתם יודעים על מי אני מדברת, נכון? אז אני רוצה להזמין את הרצל קביליו, אב הבית של המדינה, להגיד כמה מילים. בבקשה. ערב טוב למורים של המדינה.
היום זה לא יום רגיל, זה יום היסטורי. יום שלא האמנתי שיגיע, כולם פה בטקס, אז לא חסר חלב בחדר מורים. ואני באמת לא מבין את זה, אני מפוצץ את המקרר בחלב בבוקר, בצהריים אתם כבר צועקות, חסר, חסר, חסר. מה, אתם חדר מורים או דוכן של ריבר? אני באמת שמח להיות פה, למרות שה-BDS ניסה למנוע ממני להגיע, אבל אני לא פחדן כמו מסי, אני לא אכזב פה את הילדים מכפר בתיה שבאו לראות אותי. וואו, כפר בתיה, וואו. אני רואה שאת כולכם, ואתם יודעים מה בא לי לעשות? בדיקת נוכחות. תנו לי פעם להרגיש מורים. מסכימים? אוקיי. רעננה פה? היי, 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 בוא נרגע עם ההתרגשות. בכל זאת, הדבר היחיד שטוב ברעננה, שזה קרוב לכפר סבא. אז בואו. שמשית פה? היי, היי. אם אתם פה, אני מבין ששמשית ריקה עכשיו. מה שמיוחד בשמשית, שהעיר התאומה שלהם בארצות הברית זה דוכן הקניקיות. מודיעין פה? אתם יודעים מה יפה אצלכם? כשאני מגיע למודיעין אני מרגיש כמו בחול, בצפון קוריאה. הבנייה שם זה בול כמו צפון קוריאה. אתם יודעים, מקבים ראות כל כך הם מפחדים שהתבלבלו, שהם שמו שלט ליד היישובים שלהם, כאן לא מודיעין. כפר בלום פה? מאוד שמח. אני הבנתי שבגלל הנסיעה הלך לכם המנוע, תיקון יקר, total lost, אבל אל תתבזו, זה עדיין עשירית מהמחיר שלקחתם לי בצימר על ארוחת בוקר של לחמניה ומלפפון. בוא'נה, זה ממש כיף להיות מורה. הלוואי שאני הייתי יכול להיות מורה, אבל כשראיתי את התעודה שלי מבית ספר, הסתכלתי על הציונים והלכתי על אלימינציה, שיטת האלימינציה. אהלן, אחי, מה שלומך? נהנה בינתיים? חמודון. חמוד. נהנה פה, מבלה. עוד מעט הוא ישחק כדורגל. הלכתי על שיטת האלימינציה. אמרתי, טוב, מנתח מוח, לא, אני לא אהיה. עורך דין, אני לא אהיה. מפעיל מגלשה בשפעים, אני לא אהיה. מחופש לעז בדוכן טעימות גבינה בסופר, גם לא. בסוף, הלכתי אחרי הלב, אני אב הבית. המורים שאני הכי אוהב בבית ספר זה מורים למתמטיקה. איזה צניעות, התרגילים שלהם זה תמיד רכבת יוצאת מחיפה, רכבת יוצאת מבאר שבע. בחיים לא תשמעו מהם, מונית ספשייל יצאה מחיפה. למה? כי הם צנועים, כל התרגילים שלהם זה עם רב-קו. כאב בית זכיתי לקבל תפקיד הכי נחשק. זה תפקיד שאני חושק בו מאז שנולדתי. אני מדבר איתכם כמובן על אחראי חדר מורים. התפקיד הכי שווה בעולם, תפקיד שאני תלשתי את כל הריסים כדי לקבל אותו, תפקיד שהשתתחתי על קברי צדיקים בפתח תקווה וקלנסואה כדי לקבל אותו, ועכשיו שאני נמצא שם, אני רואה כל מה שקורה בחדר מורים. אני יודע שלמשל, אין כזה דבר מורה שאוכלת את האוכל שהיא הביאה מהבית. כי תמיד כשהיא ניגשת בהפסקה למקרר, הוא נעלם. זה מקרר או משולש ברמודה? אגב, המקרר... לפני כמה זמן אכלתי בטעות כמה ניסויים שהשאיר המורה לכימיה, אז תנו לי לתת לכם טיפ קטן. אם אכלתם חומצה אורגנית, אל תקבעו תוכניות לערב ולשנה הקרובה. בשנה הקרובה אני הולך לעשות שינויים מרחיקי לכת בחדר מורים. למשל, בגלל שבבית הספר יש יותר מורות ממורים, אני הולך להפוך את החדר מורים לנשי יותר. מזגן מוציא רק חום, מד משקל שלא עובר את 40 קילו, ופינה עם ידיד גיי שאפשר להתייעץ איתו. אני גם החלטתי על פרויקט אישי משלי. אתה מארבע בחדר מורים? אתם מכירים את נס פח השמן? השמן הספיק לשמונה ימים? המסנן של אתה מארבע? לא החלפתי 8 שנים! זה נס! יש שם בקטריות שאפילו מכון ויצמן עוד לא גילה. וגם שמתי לב שהמורים ממציאים כל הזמן חגים וימים מיוחדים. הכל בשביל לשרוף זמן עד סוף היום. המצאתם את יום המדע, יום הסביבה. גם אני חשבתי על כמה חגים שאתם לא חשבתם עליהם. למשל, יום ססי קשת, יום שכל התלמידים מגיעים עם שיער אחר. יום אלי אקספרס, הילדים באים באיחור של 5 שעות ומגיעים לכיתה הלא נכונה. יום הבוטוקס, ביום הזה כולם צריכים להיראות מופתעים. אבל היום הכי קשה בשבילי זה היום שיפה בן דוד המזכ"לית מגיעה לביקור. יפה, את פה, נכון?
טוב, את לא מדלגת עלינו השנה, כי פשוט, כי כשיפה מגיעה, המורות נורא מתרגשות, כולם מחייכים, מחביאים תלמידים שמתנגדים למשטר, המנהלת יושבת עליי שבוע מראש, קוראת אותי, פתאום המקרר עובד, יש קפה, יש סוכר, אתה מ-4 עם פילטר חדש, ילד שדופק על הדלת בזמן ההפסקה, לא סוגרים לו אותה על האצבע, פתאום חדר מורים נראה כמו אוכל, חדר אוכל בגוגל, איך שהיא הולכת, הוא חוזר להיות דירה של עובדים זרים בדרום תל אביב. חברים, להיות אב הבית של המדינה זאת שליחות, אבל אני חולם להיות מורה. אז תנו לי מם! תנו לי וו! תנו לי ריש! תנו לי א'! מה יצא? לילה טוב! ברכות למורים! תודה רבה לשחקן טל פרידמן, הכל כך מוכשר. כן. ועכשיו אנחנו ממשיכים במקבץ האחרון שמציג את המורים המועמדים לתואר המורה או המורה של המדינה. בבקשה. הלימודים פה הם מאוד מאוד מוחשיים, משתמשים בהמון המון סמלים, המון אביזרי עזר. כל הילדים פה מאובחנים עם פיגור. הילדים מגיעים באמת עם מוגבלות גם מוטורית וגם קוגניטיבית. הדס בנתה תוכנית לימודית אישית לכל ילד על פי המטרות שלו ועל פי הצרכים שלו. בית ספר כילד שהוא כמעט ולא מדבר. הדס, יחד עם צוות הכיתה, עזרו לנו מאוד מתחילת הדרך להטמיע את כל הנושא של תקשורת תומכת וחליפית. והיום איתנו ילד שיותר מסוגל לדבר. בזכותה הבן שלי יותר עצמאי, יש לו חברים, הוא מסוגל לתקשר עם העולם. עם זה שאני היום נכנסת לכיתה והוא אומר לי בוקר טוב, אז זה גם כאילו מאוד מאוד מרגש. שינתה את החיים של הילדים. ילדים עשו פה תהליכים מדהימים. זה סוג של הצלת נפשות, מה שהדס עושה. אני שמחה להזמין אל הבמה את הדס סאט דיימונד מבית איזי שפירה, רעננה. זה הילדים הפרטיים שרצים פה? בסדר, מגיע להם גם, כן, כן. איזו התרגשות. אז תודה לך, הדס. אנחנו ממשיכים למורה הבאה. כשאני מגיעה למקום חדש, אז אני מביאה את עצמי. בבית הספר אצלנו יש תוכנית שנקראת תוכנית חוזקות, כנפי רוח. בתוכנית הזאת הילדים בוחרים פעם בשבוע שעתיים את מה שהם אוהבים. אני מלמדת אנימציה. לבנת מבינה שילדים צריכים דברים שילהיבו אותם באמת. היכולת הזאת של לתכנן את הדברים מייצרת להם איזו חשיבה אחרת. לבנת קיבלה כיתה שהייתה פחות מגובשת, עם פחות הרגלים. כל שנה או חצי שנה התחלפו לנו מורות. היא לקחה חבורת ילדים והפכה אותם לקבוצה מדהימה. היא מאמין בצורה נעימה, צורה כיפית. מורה של הלב והנשמה. המקום הזה שמתעניין בהם ויודע
שהם יודעים שיש מבוגר שאכפת לו מהם, לייצר איזה דיבור אמיתי. שהם יפגשו מורה שאוהבת אותם, אבל במלוא מובן המילה, זה מה שמחיה את הילדים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את לבנת ארניאס מיוזמה קציר מודיעין. תודה ללבנת, ואנחנו ממשיכים. אני הכי אוהבת את הילדים. לקום בבוקר, לראות אותם, זה כבר מעלה בחיוך. רותם היא מורה עם ניצוץ בעיניים. היא גורמת לתלמידים לאהוב את המקצוע ביצירתיות. יש מקצועות שיותר רציתי להשתפר, אז היא דאגה שתלמיד אחר מכיתה שיותר מצליח במקצוע הזה יעזור לי במקצוע שאני צריכה. היום יש שינויים מאוד מאוד גדולים. מקור הידע היום זה בעצם לא אנחנו. ואני שואלת השאלה איך אנחנו משמעותיים עבורם. ביחד עם התלמידים בונה תוכנית העשרה. למשל, הולכים לקונצרט. היא יוצאת מהכובע של המורה, מביאה לחטיבה את התרבות הישראלית והעולמית. היא לא באמת מורה, היא יותר כמו אמא שנייה. אפשר לפנות אליה בוואטסאפ בכל שעה. חשוב לי להכיר את המשפחות שלהם, לדעת מאיפה הם הגיעו, מאיזו מיטה הם קמים כל בוקר ואיך הם מגיעים לבית הספר. המרחב של הפורמלי והלא פורמלי, אצלה מאוד מטושטש הגבול ביניהם. זה לא רק לראות אותם כתלמידים בשעות בית הספר, אלא גם ללוות אותם בדברים שהם עושים אחר הצהריים. אני ועוד כמה בנות מהקבוצה, הייתה הופעת מחול ורותם באה לשבת בקהל. זה גרם לי להרגיש שיש בבית ספר מישהו שאכפת לו ממני. מרגש בהם לראות אותם סקרנים, תחרותיים, יוזמים, נותנים, תורמים לקהילה. התחושה הראשונה כשאני חושבת עליהם זה קודם כל אהבה. אני שמחה להזמין אל הבמה את רותם בורוכוב, מחטיבת הביניים על שם עמוס דשליט, רחובות. תודה רבה לך, רותם. והמורה הבאה היא. אני רוצה שיהיה לנו דור שמאמין בעצמו, דור ערכי יותר. אהובה היא מורה מדהימה. תמיד חשוב לה שנגיע להישגים, אבל קודם כל חשוב לה איך אנחנו מתנהגים כבן אדם. עברתי השתלמות של קואוצ'ינג, ואני לוקחת את הכלים שלמדתי בקואוצ'ינג ומיישמת אותם בחינוך. והקואוצ'ינג זה בעצם להביא את הילד להבנה לבד. אם יש מבחנים, היא תמיד עושה לנו לפני המבחנים כזה, יש לה תרגילי הרגעה. אני קצת קשה לי במתמטיקה, אז כשהיא מלמדת אותי, אין מצב שאני אצא מהכיתה בלי להבין את החומר. אני מסבירה עד שכל הכיתה יודעת. כשאני לומדת איתה, אני מרגישה כאילו אני בשיעור פרטי. הילדים הם צריכים גירויים. היא עושה את הכל בדרך יותר כיף, אם זה במשחקים, בשירים. 6, 12, 18, 20, 24, 30. בדרך עקיפה, אני מקנה להם את החומר, ואני רואה שיש הצלחות. בזכות השיר הזה, כל הכיתה יודעת את הלוח.
אני מאמינה בהם. מראה להם ש... אין שום דבר שהם לא יכולים להתמודד איתו. אין הרבה מורים כאלה. כמו אמא שנייה, היא כל מה שתלמיד צריך בשביל באמת להיות בטוח בעצמו, ולהרגיש שהוא נחוץ ושהוא יודע כמו שצריך את החומר. בישים, בישים, בישים! המון מחיאות כפיים לאהובה רוזנברג מבית ספר אבן חן שוהם. תודה רבה לאהובה. עוד סרט אחד, אחרון. מורה עם קושי מסוים, והוא משתף את הילדים, זה נותן לילד להאמין בעצמו. שגם כשלא יש קושי, הוא יתמודד ויצליח להגיע ליעד שהוא רוצה. גם אם זה לא יהיה בדרך של כולם. נועה היא מורה שמתבלטת מאוד ביצירתיות. מורה שמצליחה לראות לנבחי נשמתם של התלמידים. לנועה יש לקות ראייה. לקות ראייה משמעותית. בעבר הייתי צריכה ללמוד את כל החומר בעל פה בבית. וביום שהשלימה עם זה, אני חושבת שהיא הפכה אז לדמות משמעותית עבור הילדים. היא נעזרת גם באמצעים טכנולוגיים. קל לי לשתף את התלמידים, והתלמידים הם... שותפים פעילים בזה, אלופים. החדר חושך זה פרויקט שהיא לקחה על עצמה לבנות על מנת להמחיש את התחושות של אדם שהוא לקוי ראייה או עיוור. החלטתי להביא את זה מכיוון היותר אתגרי, יותר כיף. כשהם נכנסו לחדר חושך, הם כל כך היו סקרנים, הם לא ידעו. ורק בסיום הסיור בחדר חושך, כשהחלטתי לספר להם, פתאום גיליתי עולם מדהים של ילדים. הם שואלים שאלות, מתי אני רואה, מתי אני לא רואה. היא גם מלמדת אותם שאפשר להיות שונה אחר ועדיין להצליח. הם פתאום משתפים בחלומות שלהם, ברצונות שלהם, לאן הם רוצים להגיע. לא מחייב שיהיה קל. סיפור. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבדת להזמין את נועה מיטל טוביאנה מבית הספר ממלכתי ב' רמת רזים, צפת. עוד משהו בשבילך. אני רוצה להזמין אל הבמה שוב את רון ירון ואת יפה בן דוד, והם כבר יסבירו לך מה קורה. בואו. משהו יוצא דופן, אבל אני חושב שנועה יוצא דופן, אז באמת זה הגיוני. כששמענו
את סיפורה של נועה טוביאנה, לא יכולנו שלא להתרגש ולא יכולנו שלא לוודא שהיא תזכה כאן הערב להוקרה מיוחדת. לצערנו, במערכת החינוך יש המון מורים עם זוג עיניים בריאות לחלוטין שלא מצליחים לראות באמת את התלמידים שלהם. אבל נועה, עם לקות ראייה קשה, מצליחה לראות כל תלמיד ותלמיד, ומוכיחה שכשיש לב גדול, אז העיניים פחות חשובות. אני... ואני בשם הסתדרות המורים, ידיעות אחרונות, מפעל הפיס, ויינט, רוצים להעניק לנועה את תואר המורה של המדינה. הנשמה לתלמידים שלה, שאת רואה אותם, גם אם יש לך לקות ראייה, כפי שאמר כבר ירון, הראייה שלך, הנגיעה שלך בהם, זו היכולת הבריאה ביותר שיכולה להיות לכל מורה ומורה במדינת ישראל. אנחנו גאים בה, והמשיכי בעשייתך הברוכה. יישר כוחך. תודה רבה לנועה. אנחנו מתקדמים אל עבר בחירת המורים של המדינה, זה אוטוטו יקרה. בכל שנה, בראשון לספטמבר, משמיעים ברדיו את אותו פלייליסט, נכון? שלום כיתה א', שיעור מולדת. ואני חושבת שהשיר הבא מתאים לא פחות. הוא אומר ככה: היום הזה הוא התחלה. בדף חדש אתה נוגע ביום הזה תיסה תפילה. תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו, אולי עוד שנה. שיר עם אימון, שיר תקווה. בדף חדש אתה נוגע ביום הזה תישא תפילה תדע שיש מי ששומע אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת אל תוותר מיד אם לא היום אולי עוד שנה זהו התחלה תחשוב אתה יכול אחרת והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת אל תפחד עכשיו כי לא עבדה לך הדרך אל תפחד עכשיו אם לא היום ומה
היום הזה הניצחון בעצם זה שלא נשמרת אל תתייאש עכשיו האמונה אותך שומרת לא אל תתייאש עכשיו גם אם חלפה עוד שנה יש לנו פשוט זה כמה דקה או שתיים למשוך ככה עד שהנשיא ייכנס לכאן. תספרי לי רגע, יש לך איזה מורה אחד או מורה שאת זוכרת ככה מעבר שחרות? שומעים אותי? שומעים אותך, יש לך מיקרופון. לא, זה. האמת שכן, היה לי מורה לספרות, שגם היה אחראי על התרבות והמוזיקה בבית ספר, והוא סימן אותי מגיל מאוד קטן. כשהייתי במקהלה בכיתה ד' זהו, רציתי לשאול אם את היית זאת ששרה בטקסים כן, ותמיד שרתי ונורא נורא רציתי להיות על במה מגיל קטן והוא זיהה את זה, גם מאוד אהבתי ספרות אז זה יצא טוב, גם הייתי טובה בספרות וגם בשירה וככה קראו לו אורי פאר, עדיין, שיהיה בריא המורה אורי פאר, מאוד מאוד אהבתי אותו וככה לאורך השנים עד כיתה י' ב' הוא ליווה אותי וכמובן במסיבת הסיום שרתי והוא תמיד ייזכר ככה הוא תמיד יהיה בלב שלי ואני באמת ככה רוצה אם כבר נותנים לי לדבר ואני אוהבת לדבר לומר שזה לא קלישאה בטח אמרתם את זה כבר פה שמורה טוב הוא מורה לחיים כי גם לצד המורים המדהימים שהיו לי והיו לי מורה לתנ"ך ומורה לאנגלית וגם הצטיינתי בזה היו גם את המורים הפחות טובים שאני חושבת שדווקא בגלל זה הייתי פחות טובה באותו המקצוע כאילו אין מה לעשות כשמורה נותן מעצמו והוא מגיע בשביל לחנך אז זה ניכר בתלמידים ובתור כאילו מהניסיון שלי זה באמת המורים הטובים זכורים לי באמת ותמיד יזכרו יפה עכשיו עוד מעט יהיו לך גם את המורים של הילדים שלך נכון, עכשיו אני עם הגננות, שזה לא פחות מחנך. כן. עוד מעט, בסדר. כן. יופי. את צריכה שנמשיך לדבר? לא, לא, אנחנו נספק בזה. אני יכולה להמשיך לדבר על המורים שלי וזה. תקראי לי. את נהדרת. אני אקרא לך כי אנחנו נשמח שתשאירי עוד קצת. כן, ועכשיו אני באמת, תודה רבה לשירי. כן, כן. ועכשיו אנחנו, כן, אנחנו מוכנים? יש? יופי. איך אני שמחה כל פעם להזמין את האיש היקר הזה, את כבוד נשיא המדינה, מר רובי ראובן ריבלין, נשיא מדינת ישראל. קבלו את כבוד נשיא המדינה.
רבה. תודה רבה. מוריי ומורותיי. כן. אדוני עורך ידיעות אחרונות, רון ירון, מנכ"ל משרד החינוך, שמואל אבואב, מזכ"לית הסתדרות המורים, יפה בן דוד, עורך ויינט, יון פדר, ראשי ערים, ראשי מועצות, תלמידות, תלמידים, מורות ומורים יקרים. אנחנו בגימנסיה לפני 60 שנה, אפילו 65 שנים, היינו אומרים מחנכות ומחנכים. אתם המחנכות והמחנכים של העם בישראל. כל שנה, לקראת טקס המורה של המדינה, אני כמובן נזכר במורות ובמורים שלי. אני נזכר בהם וחושב עליהם, חושב עליהם ועליי. כי אם להודות על האמת, כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו, הוא הרי תלמיד של מישהו. לכל אחד מאיתנו יש מורה או מורה אחת, שכאשר אומרים המורה של המדינה או המורה של המדינה, הוא חושב עליו או עליה. גם לי, ואני בטוח שגם לכם, אפילו למנכ״ל משרד החינוך, לכל אחד יש את המורה האישי שלו, שהוא לא ישכח לעולם. והנה, תינוקות של בית רבן אומרים כמה אני צודק, שמעתם? זה המורה או המורה שסללו לנו את הדרך ברגעים של קושי, שפתחו שער, שנתנו יד, שטיפסו איתנו על ההר, על המוחרקה או על הכרמל, על פסגות הרי הגליל, גולן עוד לא היה אז, בכל מקום ובכל מקום שבו ואליו הלכנו. זו המורה שהאמינה בי. היא לא חשבה כל כך רחוק, אבל היא האמינה בי. ועודדה והעצימה וראתה אותי, גם כשהיה נדמה שאף אחד לא רואה. אלה המורים שעיצבו את הדרך, את הדרך בה אנחנו חושבים ומקשיבים ומביעים דעה. כל אחד מאיתנו נוצר בליבו משפט או מעשה, עצה, תמיכה, חיבוק, לפעמים אפילו גערה, או אני זוכר כאלה, שהפכו את המורה או המורה מסתם מורה להמורה, בהי הידיעה. מורה לדוגמה, מורי דרך, מורים לחיים. ללמד יכולים רבים, אבל כמו שאמרתי, לחנך ולהשאיר חותם יכולים רק מעטים. המורה והמורה של המדינה, ואני באופן אישי מעדיף את המילה מחנך או מחנכת, כפי שאמרתי, הם קודם כל המורים והמחנכים של התלמידים והתלמידות שלהם, בכל דור ודור, של רועי ושל נוגה, של ידידיה ושל סלמן, של אסתר ושל אשיה, של מעיין ושל יהונתן ושל רבים ורבות אחרים. התלמידים והתלמידות, או יותר נכון התלמידות והתלמידים, יגדלו ויתבגרו. הם אולי לא יזכרו את כל משפטי הגיאומטריה, גם לא את כל חוקי השפה והמבנה של כל תא ותא, אבל הם לעולם, לעולם לא ישכחו אתכם. אני יכול להבטיח לכם, אתם המורים שלהם, אתם המחנכות והמחנכים שלהם, אתם תהיו כאלה לתמיד. יקירותיי ויקיריי, ויש לומר מכובדיי, כי אתם באמת מכובדים, לא רק לתפארת המליצה. אני מאמין בחינוך, אני מאמין שהכל מתחיל בחינוך.
אני מאמין באנשי חינוך. בימים האחרונים קראתי עליכם המועמדים לתואר המורה או המורה של המדינה והתפעמתי. יש כאן הערב מורים מקצה הארץ עד קצה, מתל אביב ומירושלים, מחורפש, מכפר בתיה, מכפר בלום שבצפון ומאשקלון שבדרום, וזאת רק רשימה חלקית. יישובים שונים, מגזרי חינוך שונים, חינוך רגיל, כמו גם חינוך מיוחד. מורים ומורות שכולם, כולן, מהווים ומהוות השראה להוראה יצירתית, משמעותית, כן, מחוץ לקופסה. בידיכם נמצא האוצר היקר ביותר שיש לעם בישראל, העתיד שלו. אתם חוד החנית בעיצוב העתיד שלנו, בלי כחל ושרק ובלי מילים בומבסיות. אתם חוד החנית בעיצוב העתיד שלנו. ולכן כמובן, על הכתפיים הרחבות שלכן ושלכם מונחת אחריות כבדה. לטפח בילדינו זהות ישראלית ייחודית להם, ומאידך להכשיר אותם לחיות בסביבה אזרחית משותפת, סובלנית, מכילה. מכילה עד כמה שיותר. לייצר הזדמנות למפגש ולשיח על מנת שיוכלו לבנות יחד עתיד משותף. זוהי משימה קשה, אך לא בלתי אפשרית. עלינו כמדינה מוטלת האחריות לצייד אתכם בכלים הטובים ביותר, ולא תמיד אנחנו משכילים לעשות זאת. ואנחנו צריכים לצייד אתכם בכלים הטובים ביותר כדי שתוכלו לעמוד בשליחות הזו בהצלחה. עלינו לעשות הכל. עלינו לעשות הכל כדי שיותר צעירות וצעירים יבחרו במקצוע ההוראה בעדיפות ראשונה ויהיו כמותכם מנהיגים, מנהיגי דרך. מורות ומורים יקרים, כן, אנחנו פה באווירה מאוד אישית. מורות ומורים יקרים, בן כיתתי הסופר עמוס עוז, עמוס קלויזנר, לפני ששינה את שמו, מתאר את מורתו מכיתה ב' המשוררת המורה זלדה בספרו על אהבה וחושך. ביסודי עמוס למד בבית הספר הדתי תחכמוני, אך בתיכון למדנו יחד בגימנסיה העברית ברחביה בירושלים. וכך כותב עמוס על המורה זלדה: כל מה שדיברה המורה זלדה היה מושך לב וקצת בלתי צפוי. עמוס כתב הוא קצת, כי אני כמובן לא בקיא בעברית כמותו. להרים היא קראה לפעמים הררים, לכוכבים כוכבי שמיים. התהום הייתה תהום רבה, והעצים נקראו אילנות. אף כי לרוב היו נקראים אצלה כל אחד ואחד מהעצים בשמו. אם ביטאת בכיתה רעיון שמצא חן בעיניה, הייתה המורה זלדה מצביעה עליך ואומרת חרש: תסתכלו נא כולכם, הנה יש כאן ילד שטוף אור. מוריי, מורותיי ורבותיי, המשיכו לגדל ולחנך ילדים שטופי אור. אנחנו גאים בכם ומודים לכם. תודה רבה. תודה רבה. זכות גדולה לבוא הנה כל שנה ולברך את האנשים הראויים לברכה. תודה רבה.
תודה רבה לכבוד הנשיא ריבלין. נכון שהתגעגעתם לשירי מימון? אני חושבת שאחרי הסיפור ששמענו ממנה מגיע לנו שאנחנו נשמע אותה בעוד שיר. אז רק שנייה ניתן לכבוד הנשיא לשבת. אז קבלו במחיאות כפיים את שירי מימון. הייתי כעיוורת לאור היום, מרוב ההיגיון לא נשאר מקום, רועדת לידך והסם שבי עוד לא נושמת לי ממך ואתה עם כבר מר המבט אחר והכל חודר אתה מסתתר את גופי שובר המבט אחר והכל חודר איך עוד יום עובר בלי נשימה לילה נופל
לשירי מימון. איזו ענקית היא, נכון? כמה קטנה? ככה. טוב, חברים, אנחנו הגענו לרגע שכולנו חיכינו לו, ומיד אנחנו נדע מי הם המורים של המדינה לשנת 2018. הם מוכנים? להכרזה על המורה או המורה הראשונה שתזכה בתואר המורה של המדינה, אני שמחה להזמין אל הבמה את מזכ"לית הסתדרות המורים, יפה בן דוד. המורה של המדינה, חנה רביד. ברכות להכרזה על המורה או המורה השנייה שתזכה בתואר המורה של המדינה. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את ממלא מקום יושב ראש מפעל הפיס וראש עיריית מעלה אדומים, בני קשריאל. בבקשה. של המדינה, אייד סלאמה. הזוכה או הזוכה השלישים, אני מתכבדת להזמין אל הבמה את עורך ויינט, יון פדר. I can see by you when you dance, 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 feel good, good, good.
so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be controlled. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, rock the baby, rock it, so don't stop that. אם זה. טוב, אני רק חייבת להסביר לכם משהו. אנחנו לוקחים את המורים, בגלל שאחר כך יש כאן צילום מסורתי עם נשיא המדינה. אז אני מציעה שאת כל הקטע המשפחתי שהוא מרגש ומקסים, ואני נורא מבינה אתכם, נחכה לאחר כך, בסדר? אחרי שנגמור את כל הצילומים הרשמיים, נעשה את החיבוקים המשפחתיים. עכשיו, אני מאוד שמחה להזמין לבמה את נציגי בנק מסד, גבי טייטל ויעקב שורי, להכרזת הזוכה או הזוכה הרביעים. המורה שירי לוי. חברים, אני ממש מבקשת מכם. אני מבינה את ההתרגשות ואת השמחה, אבל בואו נסיים את הטקס בצורה מכובדת ושלווה, וכל ההתרגשות והצעקות והקפיצות אחר כך, בסדר? עד שנסיים את התמונה המסורתית עם נשיא המדינה. אני עכשיו שמחה, אז אני מבקש מכם, כל המשפחה האוהבת והמחבקת והמתרגשת, נחכה עם הפרחים עד לסיום, עד אחרי התמונה, בסדר? תודה. תשאירו את הבמה בינתיים פנויה. אני עכשיו מתכבדת להזמין את נציגת הוועדה הציבורית, את הדינה בר שלום, להכרזה על הזוכה או הזוכה החמישית. בבקשה. למדינה ברכה מוסי.
והגענו להכרזה האחרונה. אני מתכבדת להזמין את עורך ידיעות אחרונות, רון ירון, להכרזת הזוכה או הזוכה, השישית והאחרונה. טוב, עוד שנייה אחת של מתח. קודם כל, אני רוצה להודות לנשיא המדינה, שמכבד אותנו כבר כל שנה בטקס, וזה לא מובן מאליו. תודה רבה. וגם אני רוצה לחזור שוב על מה שאמרתי קודם. אני אמנם תכף אקרא את בשמו של המורה השישי והאחרון, אבל כל 15 המורים שהיו פה היום הם המורים של המדינה. ככה אנחנו רואים את זה, וממה שאני רואה, גם התלמידים שלכם רואים את זה ככה. אז זה לדעתי ההכרה הכי משמעותית. אז המורה שאני אקרא לו הוא ערן שמואל. Can you feel it? אני עכשיו אבקש מכל 15 המורים לעלות לבמה לתמונה המסורתית עם נשיא המדינה. בואו מורים יקרים. אוקיי. אני מזמינה גם את מנכ"ל משרד החינוך מר שמואל אבואב, את יפה בן דוד מזכ"לית הסתדרות המורים, רון ירון ואת ממלא מקום יושב ראש מפעל הפיס, בני קטריאל. אני מבקשת גם ממנכ״ל משרד מפעל הפיס להצטרף לתמונה. הוא כאן? Don't believe it, just watch.
תודה רבה לכבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין, שכיבד אותנו בנוכחותו. תודה רבה למורים, תודה רבה לכם, קהל נכבד. הקהל מתבקש להישאר במקומו ובעמידה לכבד את נשיא המדינה ביציאתו מהאולם. תודה. אני מבקשת להישאר ולחכות עוד דקה עד ליציאתו של הנשיא מהאולם. תודה רבה. כן, אוקיי. אני אבקש גם מששת המורים הזוכים להישאר על הבמה. מחכים לך. כן, אייד, איפה אתה? אייד, אני מציעה שתרוץ לכאן. איפה? אוקיי. תודה רבה לכולם, תודה רבה למורים, תודה רבה לתלמידים, לבני המשפחה. תיסעו בזהירות חזרה הביתה, ואל תשכחו להחזיר את הצמידים לדיילות בדרך החוצה. לילה טוב!